עולם הנושא הכלכלי בעיקר. לכן כל העמק הזה, הכפרים, כאן בעצם קראו אותו על שמם של משפחת דדיאני. הנהר שזורם כאן הוא נהר האינגורי. כמובן, הנהר הזה סחור באמצעות סכר הידרואלקטרי גדול, אותו אנחנו הולכים לראות. ולצד סכר, כמובן, יש אגם. האגם הגדול, אינגורי, על שם הנהר שזורם כאן. אגם יפהפה, גדול, קיבולת המים המקסימלית שלו, לא נורא, 1.1 מיליארד קוב מים, ובתקופות מסוימות הוא אכן מתמלא, אבל אז באמת מבסטים את את הזרימה לכיוון הסכר ומחוצה לו, כדי שלא יציף כאן את כל העמק. אגם באורך של 27 קילומטרים. סכר, אני אעלה אותם עוד קצת יותר למעלה, יש איזושהי נקודת תצפית יפהפייה על האגם, בעצם משם והלאה כבר לא יהיה אפשרות לאוטובוס להסתובב, אבל קצת מעבר לסכר יש נקודת תצפית מדהימה, אז אנחנו ניסע מעבר לסכר ורק אז נחזור בחזרה ונרד לראות את הסכר הגדול, סכר אינגורי על נהר ואגם אינגורי.